המקום שבו זכויות נשים נפגעות הכי הרבה במזרח התיכון זה בישראל. כשלמדתי ב-NYU אני זוכר שהיה לי קורס על תרבויות במזרח התיכון. עכשיו אתה מצפה ללמוד על האשורים, על העות'מאנים. איכשהו הקורס הזה על תרבויות במזרח התיכון היה 35 או 40% ממנו היה רק על ישראל. תחשוב, זה איזה 200 סטודנטים, כאילו ילדים 19, 20, כאילו בגיל מאוד צעיר שהם עדיין מגבשים את תפיסות עולמם. והמרצה אמר שמה שהמקום שבו זכויות נשים נפגעות הכי הרבה במזרח התיכון זה בישראל. דוגמה אחת מקורס אחד של שיעור אחד בזמן אחד ברגע אחד ב-NYU. אני מניח שהסטודנטים האלה, אתה הזכרת הסטודנטים, נחשפים למיליון כאלה בשנה. זה צונאמי שאפשר בכלל להתמודד איתו? השורה התחתונה היא כן. אתה מרשה לי לקלל? מקסימום תצנזר. בפודקאסטים מקללים חופשי, אז בסדר. אוקיי, סבבה. בכל מה שקשור במאמץ על התודעה, הפלסטינים, בסיוע קטר ואיראן, הם משחקים כמו פריס סן ג'רמן, ואנחנו משחקים כמו, אני לא מבין בכדורגל, כמו קבוצה מליגה ג'. ומישהו בתגובות, ואני מתנצל שאני לא זוכר מי זה, הוא אמר, הלוואי והיינו משחקים כמו קבוצה מליגה ג'. אנחנו יושבים על היציע ואומרים שהשופט בן... השופט בן... בסדר? בוא נסכם את זה. האום, התקשורת, הרבה מאוד באקדמיה האמריקאית, סבבה, יש הטיה נגד ישראל. אבל אם לא נשחק את המשחק, ונשחק אותו חכם, זה לא רק עניין של מסות, אז אנחנו בטוח נפסיד.